למקלת הצבא האדום. ערב טוב ושבוע טוב לך, דוקטור טל פאבל. שבוע טוב. מומחה לאינטרנט במזרח התיכון איתך. אנחנו רוצים לשוחח על ארדואן סוגר, גורם לחסימת טוויטר בארצו. זאת אומרת שהמשתמשים שם, משתמשי הטוויטר בטורקיה, לא יכולים בעצם לקרוא ולצייץ, נכון? כן, זאת לפחות הייתה הכוונה שלו בצד הזה, למנוע מכל אותם משתמשי אינטרנט בטורקיה, לא להיות נגישים לטוויטר, בדיוק כמו שציינת, מבחינת היכולת להעלות דיווחים שלהם וגם לקרוא אחרים. טוויטר, שמיטר, איך הוא קרא לזה? שמיטר, כל מיני. כן, הבעיה היא שבעידן הזה שלנו, זה כבר, לא סתם יש מדינות שהגדירו את הגישה לאינטרנט כאחת ממת זכויות היסוד של אדם. קשה מאוד להגדיל דברים כאלה, לא רק מבחינה מוסרית, אלא גם מבחינה טכנית. והאיסור הזה מהר מאוד עקפו אותו משתמשי האינטרנט בטורקיה, בין אם על ידי הודעות טוויטר לטוויטר עצמה, שפרסמה הודעה שבה היא שלחה להם מספר טלפון שבאמצעותו ניתן לשלוח הודעות אס-אמס במקום טוויטר, במקום טוויטים שכאלה. ואז עולה בתור ציוץ בטוויטר. בדיוק. ועבור בכל מיני משתמשים קצת יותר בקיאים שהעבירו את רזי העקיפה הפשוטה ליתר התושבים, אפילו באמצעות גרפיטי על הקירות שם ב... טורקיה. אז מעניין, אז יש דרכים לעקוף, וזה לא פעם ראשונה שארדואן סוגר טוויטר או אפשרות להשתמש באינטרנט, נכון? אכן כן, אנחנו יכולים להגיד בגדול שהעולם יודע מקומות גם במערב שמצרים בצורה כזאת או אחרת את צעדי האינטרנט והמשתמשים, ובמזרח התיכון זה יותר קיים לצערנו. טורקיה היא באמת אחת מהמדינות שבהן הנושא הזה של סגירת האינטרנט בדגש על היוטיוב הוא לצערנו מחזה שאנחנו רואים אותו מעט לעט ולפעמים אפילו לתקופות ארוכות. כן, אז בוא תגיד. בגלל בגלל סרטונים שכאלה. אז בוא תגיד איך המשתמשים מגיבים, מה התגובות שלהם, שאתה אומר אפשר לעקוף ואין שום בעיה, כן. כן, אז קודם כל היו באמת אחת מקבוצות ההאקרים הטורקיות פרסמה כל מיני הודעות ובכללן אפילו אחת שטענה שהשיא של משלוח הודעות טוויטר בטורקיה נשבר, לא רק שלא נחסם אלא השיא נשבר, ותוך שעתיים הם טענו שלמעלה משני מיליון ציוצים שכאלה נשלחו על ידי משתמשי טוויטר טורקיים. המון כרזות שמדברות על האירוע הזה, על המצב הזה, אפילו כאלה שמשוות את ארדואן להיטלר בדמות אותה ציפור, דברים משעשיים יותר רוחות, אבל אני חושב שכל הם באים להמחיש לנו את המקום הזה שבעידן הנוכחי הזה גם אם יש לנו אפשרות טכנית, גם אם לממשל יש אפשרות טכנית לשים את היד על השלטר ולחבות אינטרנט בכללותו או שירות כזה או אחר, הדבר הזה לא יתקבל לא רק שלא בעין יפה, אלא הציבור לא יקבל את זה. הציבור גם ינסה לעקוף את זה בדרכים טכניות ואחרות, וכמו שאנחנו רואים, הציבור הטורקי מתקומם כנגד זה ואומר את דברו. אחד הדברים שאני צופה, שלא מן הנמנע שבימים הקרובים אנחנו נראה פעילות של גם הטורקיים וגם גורמים המזוהים שהם אנונימוס, שבמחאה ואפילו במקמה על הצד הזה יקו כן ויפרצו לאתרים, למערכות מחשב של הממשל, יגנבו נתונים, יפיצו אותם, לדברים שהיינו עדים להם בשבועות ובחודשים האחרונים, גם בלי סגירת הטוויטר במדינה, פעולות שכאלה כנגד הממשל, לא מן הנמנע שאנחנו יעדים לזה בימים הקרובים. כן, טוב, עוד מילה, אם כבר אנחנו נמצאים במזרח התיכון,
ואתה, דוקטור בטל פאבל, מומחה לאינטרנט במזרח התיכון, אז השבטת, אומנם יש שם הצרות אחרות והרבה יותר קשות בסוריה, אבל יש גם השבטת האינטרנט שם. כן, אירוע מעניין בזירה הזאת, בזירה האינטרנטית, שפקד את סוריה שלשום. אנחנו מדברים על השבטה של 7 שעות של האינטרנט בסוריה. האם זו פעם הראשונה? כלל וכלל לא. היינו עדים לפחות ל-4-5 מקרים כאלה בשנה שעברה. אבל זה די מעניין, כיוון שזו השבטה גורפת, מלבד ערוץ תקשורת אחד שנשאר לטורקיה, קו אינטרנט אחד. למעשה כל המדינה הושבטה, לפחות לפי הטענה, זה הגרפים שמראים את זה, במשך כ-7 שעות. יש כל מיני גורמים שנטלו אחריות על זה, אבל הסיבה עדיין לא ידועה. הסוכנות הידיעות הסורית הרשמית טענה שזה כבל של סיב אופטי שנפגע, וכתוצאה מכך קרה האירוע, אבל זה טוב כמו כל טענה אחרת. כן, אז כמו שאמרנו, זאת לא הצרה הכי גדולה שיש בסוריה כעת. אז דוקטור טל פאבל, אנחנו נודה לך. ועכשיו נפנה את המיקרופון למיקי גבריאל, טורקי, טורקי.